ועכשיו אנחנו נדבר על נושא שאנחנו מדברים בו רבות פה בתוכנית, וחרטנו על דגלנו, אז אם מצד מחד חרטנו על דגלנו נשים, העצמה, ריצה לפוליטיקה והנהגה, מאידך אנחנו חייבים לדבר גם על בעיה שכולנו חווים אותה, והיא אלימות נגד נשים, ואנחנו רוצים לדבר כנס על מעמד הנשים בישראל, אנחנו נדבר עם דוקטור רבקה נריה בן שחר, המחלקה לתקשורת, המחלקה האקדמית ספיר. מה שלומך רבקה? שלום, המכללה האקדמית ספיר. המכללה האקדמית ספיר, מה שלומך? ברוך, חושבים בסדר, ואתה? אני בסדר, בהתחשב במצב יכול להיות יותר טוב, אבל גם יכול להיות יותר גרוע. בואי נדבר רגע על הכנס. ספרי לי, מה התמה המרכזית של הכנס? מה אנחנו הולכים לדבר בכנס הזה? הכנס בעצם מציג סוגים שונים של אלימות נגד נשים. ממגוון של דוברות ודוברים, אני מתמקדת באלימות כלפי נשים בחברה החרדית בישראל. אוקיי, תשמעי, את יודעת, הרבה אנשים יגידו, בשנים האחרונות גם נחשפנו לחברה החרדית יותר ויותר, בין אם זה ספרים, בין אם זה מחקרים, בין אם זה סדרות, והרבה אנשים יגידו, אוקיי, על מה היא מדברת? על איזה סוג של אלימות את מדברת? אז קודם כל, החברה החרדית היא קודם כל חברה, כמו כל חברה אחרת, ויש בה את כל סוגי האלימות שאנחנו מכירים מחברות אחרות. אם פעם תחשבו שאלימות זה רק מכות, אז היום יודעים, אני חושבת, הרבה יותר טוב שיש אלימות נפשית ואלימות כלכלית, וכמובן אלימות מינית. זאת אומרת, המגוון של סוגי האלימות, שזה סוגים שונים של הפעלת כוח, נמצאים בכל חברה, וכמובן גם בחברה החרדית. יש שני דברים שהייתי מצביעה עליהם כייחודיים לחברה הזאת. דבר ראשון, זאת חברה שעד לפני כמה שנים הייתה או ניסתה להיות סגורה, בדומה ליישובים, קיבוצים, התנחלויות, קבוצות שניסו לסגור בתוך עצמם את הכל, ואם יורשה לי לומר, לחבס את הכביסה המלוכלכת בתוך הבית. בשנים האחרונות חלה התפתחות בעיניי מאוד מאוד גדולה בכל החברות האלה, אבל רואים אותה יפה מאוד בחברה החרדית, שאם פעם היו מנסים לסגור הכל בשקט, ואישה הייתה הולכת לרב, הוא היה אומר לה, הכי חשוב שלו בית, ושיהיה היום, יש הרבה יותר מודעות, יש הרבה יותר הפנייה לטיפול, רבנים שולחים נשים נפגעות אלימות, אנשים, ילדים נפגעי אלימות לטיפול ברווחה. הייתי עובדת סוציאלית בשכונה חרדית, ואני רוצה להצביע על עבודה מדהימה שנעשתה על ידי עובדות סוציאליות, בעיקר בערים חרדיות, של יצירת קשר עם רבנים בשכונות, הסבר, מודעות, וגם שיתוף של הרבה מהרבנים בוועדות החלטה ובפגישות, כדי שהם יבינו מה קורה כשעובדים בצורה מקצועית. הדבר הייחודי השני זה אלימות דתית. זה נושא שלא מספיק מדברים עליו, לא מספיק מכירים אותו. הייתי חושב, מציעה... זהו, אני רוצה שתסבירי לי, מה זה אלימות דתית? אני לא יודע מה זה אלימות דתית. אוקיי, אז אולי סעיף או משפחה בתוך אלימות נפשית. התעללות נפשית היא בעצם לפגוע בעומק של נפש, רוח, נשמה, של האדם, או במקרה הזה של האישה החרדית. אלימות דתית זה בעצם שימוש בנושאים דתיים, במצוות, באיסורים, כדי להפעיל כוח על אישה. אז יש מצבים שבהם להכריח אישה לקיים איזושהי מצווה, או לקיים איזושהי הלכה, זה סוג של אלימות, כי מה שקורה הרבה פעמים במקרים האלה, מדובר במנהג ולא בהלכה. תני לי דוגמה, אני רוצה שתתני לי דוגמה. רשייה, ניסיון של גבר לומר לאישה על משהו שזה הלכה, למרות שזה לא. אז אני אתן לך דוגמה אחת מאוד מאוד פשוטה ששמעתי עליה כשהייתי עובדת סוציאלית. נשים וגברים יכולים לקדש בשבת ואפשר לאכול רק אחרי קידוש. יש נשים שמאמינות, או יש גברים שגרמו להם להאמין, שרק הגבר יכול לקדש. ואז האישה קמה בבוקר, היא מטפלת בילדים, מכינה את כל הדברים, הגבר הולך לבית כנסת, בחלק מהמקרים הוא אוכל שם בקידוש וחוזר, לא יודעת אם לגמרי סבר, אבל הוא אכל ושתה. ואז הוא אומר לאישה, טוב, אני הולך לנוח קצת. עכשיו, היא, שהיא מאמינה או חושבת שאסור לה לעשות קידוש בעצמה, כי אי פעם הוא אמר לה את זה, יושבת במחכה ומדי מטפלת בילדים וגובעת ברעב בשבת, כי הוא עכשיו הלך לנוח. עכשיו, זה אלימות. אתה יכול, בין זוגות לגיטימי להגיד, אני מאוד עייף, תעשי קידוש, אני אצטרף עוד חצי שעה. אבל להגיד לה שהיא צריכה לחכות? עכשיו, באותו מצב אני מכירה לא מעט עדות וקהילות בישראל, לא רק אשכנזיות, שחושבות או מאמינות שאישה לא יכולה לעשות הבדלה. אני מניחה שאתה מכיר את הסיפור שמי ששותה מיין של הבדלה יצמח לשפם.
אני לא מכיר, שמעתי על האגדה הזו, אני לא מכיר, אבל רגע ברשותך, אני רוצה לצרף אלינו לשיחה את הנה חסן, מנהלת מרכז למניעת אלימות במזרח ירושלים. הנה, א', אני כל כך נהנה להגיד את השם שלך, כי זה השם של אמא שלי, הנה, שזה שם נפלא, ואני הני, אז ערב טוב, הנה, מרחבה. הנה. אהלן. שלום לכם. בואי נדבר רגע על מה בעצם את מביאה לתוך השיח. את מנהלת, אני אזכיר בדיוק מה את עושה, את מנהלת מרכז למניעת אלימות נגד נשים במזרח ירושלים. ספרי לנו במה מדובר אצלכם. על המרכז או על האוכלוסייה? גם על המרכז, גם על האוכלוסייה, גם על סוג האלימות. אני רוצה, כאילו, הצופים שלנו לא בדיוק יודעים מה קורה. מזרח ירושלים זה מין כזה טאבו, את יודעת. אז בואי נדבר על מה קורה שם. כן, טוב. קודם כל, המרכז למניעת אלימות ממוקם בתוך מרכז יותר גדול, שיש בו עוד יחידות, שאספו, שכאילו שמו ביחד על מנת להוריד את הסטיגמה נגד, ככה, נגד השירותי הרווחה. יש גם את יחידת סדרי דין, ויש לנו מרכז קשר. שתי היחידות האלו גם בתוך המרכז אצלנו, וקוראים לזה מרכז למשפחה. מרכז אל-אוסרה בערבית, שזה יותר ככה קרוב לאוכלוסייה ויותר מוריד את הסטיגמה. אנחנו מטפלים בכל מזרח ירושלים, מטפלים בגברים גם שמשתמשים באלימות וגם בנשים. יש האוכלוסייה הירושלמית מאוד מיוחדת, כאילו האוכלוסייה הערבית בישראל אינה, כאילו, אינה אחידה מבחינת המאפיינים, השינויים שחלו בשנים האחרונות והשינויים כאילו לעבר המודרנה יצרו אוכלוסייה שהיא על רצף כזה, ממסורתית עד לליברלית ויותר נוהג, כאילו חיה חיים מודרניים. אז החברה הירושלמית עדיין חברה מאוד מסורתית שמושרש בה עדיין את הערך, את המשפחתיות מאוד מאוד חזקה. עדיין. אני אשאל אותך, יש את, כשאת מדברת על זה, גם את המגוון של המשפחות, גם האוכלוסייה מאוד מגוונת, גם ברמה הסוציו-אקונומית, גם ברמת ההשכלה, זאת אומרת שבעצם מדובר על תעתיק של החברה הישראלית, זה אותו דבר. אם אני שואל אותך, יש אלימות כלכלית, אז בטח כן. אם יש אלימות פיזית, אז גם כן. כן. זה נראה לי די אותו דבר, נכון? כן, השינוי, כאילו האלימות היא תופעה עולמית בכל המגזרים ובכל האוכלוסיות, בכל המעמדות. יש ככה ייחודיות של המשפחה, של החברה הערבית שמתווסף שם את המאפיינים של המשפחה הערבית, כאילו הקולקטיביות והמשפחתיות המאוד חזקה שמשחקת תפקיד שם, כל העניין של תפקיד הגבר, כאילו הפטריארכליות בתוך המשפחה הערבית מאוד משפיעה על מעמד האישה וכאילו נותנת לגיטימציה לשימוש באלימות כלפי נשים בתוך המשפחה. רבקה, בואי נדבר רגע על הכנס, כי אני רוצה שאנשים יבואו, תתני כמה מילים כדי שידעו, כי גם את וגם הנה תדברנה בכנס, בואי תגידי כמה מילים. אני חושבת שאפשר בכנס הזה... הנה, רגע שנייה, אני אתן לרבקה להגיד כמה מילים, ואז אני אתן לך להגיד כמה מילים. בסדר גמור. רבקה, בבקשה. אני חושבת שמה שמיוחד בכנס הזה, זה קודם כל באמת שילוב של נשים שהן ממגוון של חברות, או חוקרות נשים אחרות ממגוון של חברות, כדי שבאמת נוכל לראות שזה לא משהו שלהם, זה משהו שלנו. ויש איזושהי תפיסה שאלימות במשפחה זה לא בבית ספרנו, זה לא באמת אצלנו, זה משהו שקורה אצל אנשים רחוקים במרחבים אחרים, ומה שאני רוצה להגיד זה שיש אלימות במשפחה בכל חברה, וזה אני אומרת כעובדת סוציאלית, תפקחו עיניים, תתלוננו, תגידו דברים, ותשימו לב שאלימות היא נושא שהוא לא רק מכות, זה משהו שאנחנו עובדים עליו כבר הרבה מאוד שנים בשיח, אבל זה בעצם צורת כוח שפושט הצורה ולובש הצורה מחברה לחברה, מנושא לנושא. אני מתנצל, אני חייב לסיים, אז אני רק אומר, זה יום עיון במכון שכטר, מטעם מכון שכטר, זה יום עיון מכוון.
בנושא אלימות נגד נשים בישראל, ואלימות, אלימות היא אלימות היא אלימות, לזכרו של משה שאלוי, זכרו לברכה, ביום חמישי הקרוב, 12 בנובמבר 2020, ומי שרוצה יכולה למצוא את זה אונליין. הנה חסן, תודה רבה שהצטרפת אלינו, דוקטור רבקה נריה בן שחר, תודה רבה לשתכן, נעמתם לי מאוד, ואני מקווה שזה יעזור להעלאת המודעות וצמצום הבעיה.